כן, אני הרי סופרת ואשת רוח, ולכן אני רוצה לעשות קצת ניתוח טקסטים וגם לקחת אחריות בתור האם הסבתא הגדולה של הפאנל. קודם כל, זה יפה שראש הממשלה בנט מבחין בין הטרור הרצחני לבין הטרור הלא רצחני, כי יש הרי שני סוגים של טרור. וגם, לדעתי, לא מספיק התעכבנו על הדברים שנשא שר החוץ וראש הממשלה החליפי, יאיר לפיד, שדיבר על מטרת הטרור שאינה רק לרצוח חפים מפשע, אלא גם לגרום לנו לשנוא ולכעוס אחד על השני, לערער ולפרק את החברה הישראלית מבפנים. אני די בטוחה שאם אתה בודק את כל המכתבים, מכתבי הפרידה המצולמים שהשאירו טרוריסטים ורוצחים וזה, הם די התעקשו באופן ספציפי שהם רוצים לרצוח יהודים, אולי לכבוש את אל-אקצא, אולי לחסל את הישות הציוני. לא זכור לי שמישהו אמר, וחוץ מזה, אמא, אני הולך להיות שהיד כדי לערער את החברה הישראלית מבפנים, ורק